פעילים למען בעלי חיים נלחמים כבר שנים להוציא את הפיקוח על חוק צער בעלי החיים מידי משרד החקלאות. לפני 20 שנה חוקקה הכנסת את חוק צער בעלי חיים שקובע עונשים כבדים לכל מי שהתעלל בבעלי חיים. אבל בפועל החוק הזה קיים בעיקר על הנייר. איזו אכזריות מתחוללת ברחבי הארץ. התמונות הללו צולמו לפני כמה ימים ברפת חלב במרכז הארץ. העגלים קשורים ברגליהם ללא יכולת לנוע. סמוך לעגלים, הפרות מתבוססות בצואה ובבוץ, אחת מהן שוכבת, כפי הנראה חולה, אבל בניגוד מוחלט לרוח חוק צער בעלי חיים.